ישוע בסך הכל, כן, ובסך הכל הוא היה יהודי, הוא היה יהודי טוב, לפחות לדעתי, הוא היה אולי רפורמטור, אבל הוא לא התכוון לימר להגיש בעד חדשה. ורק תלמידיו הרב כמה עשרות שנים אחרי מותו, הפכו את תורתו, את שיעתו, הפכו לדת חדשה. בעיקר אחרי מותו. מסיבות פוליטיות מצא שאם ייקח את הנצרות ויהפוך אותה לדת האימפריה, הוא יצליח בעזרתה לשלוט באימפריה. So, we, as you know, we have a big part of the Torah, we believe in it, and Tehillim. I pray every day. So I hope one day we can go to worship God in, and love each other. It's very important. I love you very much. Okay? Thank you. הלוויה היא של אחד הנזירים, שוכב בארון ומאזין למה שאומרים. מה שאתם רואים כאן זה הסמל של הקסטודיה, הסמל של המסדר הפרנציסקני. אתם רואים מעל הצלב שם שתי זרועות מצולבות, אחת, שתיהן יוצאות מעננים, אחת עם גלימה ואחת ערומה. הזרוע הערומה היא זרוע של ישוע, הזרוע עם הגלימה היא זרוע של פרנציסקוס. כנסיית הקהילה. המבנה הזה לא נבנה ככנסייה, זה חלק מהקומפלקס של כנסיית הקבר, וזה מבנה צלבני, בחלקות, שונה, שופץ. אז קודם כל לגבי העדה, יוונים אורתודוקסים, זאת העדה המקורית שנוצרה בקונסטנטינופוליס על ידי קונסטנטינוס. עד היום הזה מביאים ילדים מיוון,
שמתחנכים בפטריארכיה, שנמצאת פה מעלינו, למעשה מתחנכים בית ספר לכמרים על הר ציון, שבוגרי אותו בית ספר הם היחידים שמתקבלים למסדר הנזירים שנקרא תפוס. תפוס ביוונית זה קבר. מסדר הקבר הקדוש. ופה על הגג אתם רואים שזה שרידים צלבנים מן הקבר הצלבנית. פה היה מעונם של הכמרים האוגוסטינים, הכמרים ששרתו בקודש, והאתיופים הם האחרונים שהגיעו לכאן. כנסיית הקבר זה שם לא נכון, זה לא כנסייה, זה קומפלקס שיש בו כנסיות וקפלות וכל מיני דברים. היא מחולקת לכמה עדות נוצריות שמסוכסכות ביניהם על הזכות להחזיק באיזשהו קטע, אפילו על הזכות לנקות מרצפת או על הזכות להדליק מנורת שמן. אחר כך שהנצרות התמסדה והפסיקו לשחוט את הנוצרים, אז כבר לא היה דרך להיות מרטיר, אז אנשים שרצו להקריב, להראות שהם מוכנים לקבל איסורים למען מלכות שמיים, הלכו למדבר, הלכו והתרחקו ממלכי הציוויליזציה וקיבלו על עצמם כל מיני גזירות של איסורים. אז הראשון היה פאולוס, או כפי שקוראים לו ארוון אבולוס. מרטין לותר, שדרך אגב היה אנטישמי מאוד, והוא תלה פרוטסט, מחאה של כמה סעיפים על דלת הכנסייה. אצלם, קודם כל כבר אמרתי, זה דמוקרטיה, אין היררכיה, חושב אצל האנגליקנים. אצלם לחם הקודש זה רק סמל, זה לא שרות דמות. אצלם אין מולחן מרים. Thank you.